אינני אדם פוליטי ומעולם לא הייתי. אינני אשת שמאל ובטח לא פריבילגית. אפילו הצבעתי ליכוד פעם או פעמיים. אני אזרחית המדינה שניצבת לפניכם היום כאם שכולה שחרב עליה עולמה. ויש לי מה לומר לכל מי שסבור שאין זה ראוי שבעת הזו אני פה קוראת לשינוי, שכעת מוטב לגלות סולידריות באחדות. אז אני מבקשת לומר לכל מי שסבור כך, שככה אני מביעה סולידריות באחדות. בעת הזאת בדיוק ראוי שנקרא למנהיגות אחרת. מנהיגות שבאף חבר כנסת לא יעיז לחשוף את זהותו של איש שבת ויסכן אותו ואת משפחתו. ואף שר לא יהין להביע אטימות נוסח, החזרת החטופים זה לא הדבר החשוב ביותר. כזו שמקדשת מצוינות בהישגים בעלי מוסף הערכי. כל הישג, אדוני שר החינוך, גם הישג של אב שכול שאינו נמנה עם תומכי ממשלת ישראל בעת הזו, הוא הישג שראוי לפרס. בניגוד הזה אין לנו בממשלה הקיימת היום. אני מבקשת לפנות אליך, אדוני ראש הממשלה. שנים מאכלנו את המפלצת והיא קמה עלינו להורגנו. מי בדיוק אחראי לכך? אתה צודק, אדוני ראש הממשלה, יש אשמים רבים. אבל אחראי יש אחד בלבד, והוא אתה. תגיד לי בבקשה, ביבי, איזה אחדות תצמח לנו שסוכני הליכוד פועלים בחסותך ותפקידם לשסות, להפריד ובעיקר להגן עליך מעצמך? אנא ממך, תגאל אותנו, החזר את המנדט לעם ואפשר למישהו אחר להוביל, כי הגיעה העת. כי מגיע לכולנו יותר, מגיע לכולנו שיהיה פה אחרת.